חדשות ספורט, יום חמישי, 24 במרץ. אתמול בקרואטיה, ניצחה קרואטיה את נבחרת ישראל 2-0, משערים של פריצ'יץ', דקה 4, פורוסוביץ', דקה 34. היום במוקדמות אליפות אירופה לנבחרות עד גיל 21, תארח הונגריה את נבחרת ישראל שעה 8 בערב, שידור בספורט 5. אחד משחקני העבר הגדולים בכל הזמנים בכדורגל, יואן קרויף, הלך היום לעולמו. יואן קרויף הוא האביו של מנג'ר מכבי תל אביב, ג'ורדי קרויף. יהי זכרו ברוך. כדורסל, אתמול מכבי ראשון לציון השוותה את הסדרה ל1-1 ברבע גמר היורופ קאפ, אחרי שניצחה את פרנקפורט בהערכה 88-84. הסדרה תלך למשחק מכריע בגרמניה, בין פרנקפורט למכבי ראשון לציון. סדרת זו היא סדרת רבע הגמר ביורופ קאפ. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.